מרכז קורן הוא מרכז שבא לעזור ולסייע לילדים, מתבגרים, בוגרים, שיש להם איזשהו קושי בקריאה, קודם כל, ולהגיע לקצב טוב יותר ודיוק רב יותר. שרי, את הבאת השיטה? אני הבאתי אותה לארץ מפריז לפני כ-20 שנה. הוצא לי לבוא ללמוד אצל דוקטור איזי בלר, שיצר את השיטה. הוא רופא, פסיכואנליטיקן, והשיטה עובדת הרבה שנים באירופה. הילדים יושבים במרכזי קשב, כשכל אחד עוסק במשהו שונה, זאת אומרת, הם ברמות גיל שונות ורמות טיפול שונות. אנחנו כאן במרכז הקשב שלנו. בתאים האלה נמצאים ילדים, והם עוברים כמה שלבים בטיפול. הדגש הראשוני בטיפול שלנו הוא להפעיל את המנגנונים שעליהם מתבססת הקריאה. כדי לפתח את היכולות האלה, אנחנו צריכים לאמן את הילדים. ילד נמצא בתא הקשב, הוא יושב עם האוזניות והוא מקבל מטלות לאימון מרכז השפה. שי, את מוכנה? את שומעת טוב? אז בואי נתחיל. ואז הופיע השועל. שלום, ענה הנסיך הקטן בנימוס. שלום, ענה הנסיך הקטן בנימוס. שנים חשבו שבעיות בקריאה לילדים או למבוגרים שהם נבונים ועם יכולות טובות נובעות מהמערכת של הראייה. ככל שחקרו את הנושא יותר לעומק, התברר שאנחנו קוראים אמנם עם העיניים, אבל הדגש הוא דווקא במהלך הקריאה למערכת במוח שמתעסקת בצלילים. ואנחנו אומרים שקוראים בעצם עם האוזניים. כל השיטה היא אודיופונטית, הכל עם אוזניות ומיקרופון, הכל קולי מילולי בקול רם, קודם כל התהליכים הפונולוגיים, השפתיים, ובהדרגה עד קריאה יעילה. סיסי כזאת מעצבנת, הכל היא הופכת. ותומר, כמה זמן אתה פה במרכז קורן? 1.5 שנה בערך. למה הגעת לכאן מלכתחילה? בגלל שהתקשיתי לקרוא. ואיך אתה היום? אני מצוין בלקרוא. איך קוראים לך? עופר פריאנטה. תגיד לי, אתה רוצה לבוא לפה לבד או שאמא מכריחה אותך? בהתחלה לא ידעתי לאן אני הולך ועכשיו אני מאוד נהנה. ראשית דצמבר הגיע להוגוורטס, רוחות וגשם קפוא. ככה לסיום שלך טיפ לילדים בגיל שלך שמתקשים לקרוא? שיעבור למכון קורן, זה עוזר. כיתה א' כבר זיהינו את הבעיה בעקבות אבחונים שעשו בקיבוץ, והתחלנו את המסע שלנו להכרת הקריאה והכתיבה. כשהתוודעתי פעם ראשונה למכון הזה, לא ידעתי למה לצפות, למה לקוות, אבל ברגע שהילדים שלי נכנסו ללמוד פה, הגישה לגבי כל ילד וילד עם הקצב שלו, עם הסבלנות שלו, עם הרצון שלו, והיום שניהם נמצאים במצב שלא האמנתי שנגיע למקום הזה. אנחנו הסניף הצפוני של רשת מרכזי קורן. אני מנהלת המרכז בקריית מוצקין. המקום נותן מענה ליישובי כל אזור הצפון. כאשר ילד מגיע מתוסכל, לא קורא אחרי שנים של עבודה, בעצם כאן הוא נפגש עם הקריאה בצורה שהיא יותר קלה, ללא מאמץ, וחווה שעות רבות של קריאה. וילד שבשלבים הראשונים או בתקופות הקודמות לא קרא בכלל, כרגע הוא פתאום קורא, וזה בעצם האיכות שלנו. בואי תספרי לי על חוויה מיוחדת שהייתה לך. ילד מקסים, אינטליגנטי עד מאוד, שהגיע אלינו בכיתה ד' לא קורא כלל. הוא בא עם מוטיבציה מאוד גדולה, למרות תסכולים בעבר. כשהגיע לקריאה, זו הייתה בעצם פעם ראשונה שהוא קרא ספר, וזו הייתה חוויה אדירה. Sam and Jason were in the school playground. They were staring into
their classroom. They couldn't believe their eyes. A big pen was writing some words on the board, but no one was holding the pen. ככה לסיום הייתי רוצה לדעת אם יש לך כמה טיפים להורים, עוד לפני השלב שמגיעים לכאן, איך לעזור ולתמוך בילד. להקריא בכל גיל, תמיד, המון, כמה שילד יכול להיות ערים למצוקות שלו כשצריך להבחן ולטפל, לגייס את כל המשאבים מסביבם, זה כולל גם סבא וסבתא אם צריך. לא להגיד לו תתאמץ יותר, להגיד לו אני פה בשבילך ואני אהיה פה כשאתה צריך אותי. ולסמוך עליו ולתת לו אחריות בדברים הטובים שהוא יכול לקחת אחריות והוא יכול.